שלום ילדים, ברוך הבא לסרטונים, בואו נתחיל. הפרשה הזו מספרת שהשם מצווה את יעקב הילד על דבר מיוחד. צבעי הכבשים, כבשה שחורה, כבשה לבנה וכבשה כתומה. אחרי כל הדברים האלה, השם מצווה את יעקב הילד שאסור לשים כבשים בשולחן האש בלילה. ואז מה קרה? כל הדברים האלה, אחרי זה, הלוויים הבינו שאסור להיות בחטא העגל. אבל השם, הוא לא הזכיר שיהושע שאסור להיות בחטא העגל. אז השם כעס על יהושע בגלל שהוא נתן ללוויים להיות בחטא העגל. ואז מה קרה? אז יעקב הילד מתפלל אל השם בשביל שתסלח יהושע הילד. והשם סלח ליהושע הילד. יש כבשה שהיא יפה, כבשה עולה. הדברים של הכבשה היא שהכבשה, שהכהן הקטן תרכב את הכבשה, והכבשה יהיה נשרף כל הלילה עד הבוקר.